כתוב בפורים קיימו וקיבלו היהודים ואמרו רבותינו קיימו מה שקיבלו כבר שפורים זה אותו העניין ממש של מתן תורה ויותר מזה פורים זה הגמר והקיום של העניין של מתן תורה במתן תורה עם ישראל קיבל את התורה באופן של כפייה ובפורים קיבלו את התורה ברצון במתן תורה היה גילוי מצד המעלה, שהגילוי היה מלמעלה למטה, שזה תוכן העניין הפנימי של כפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית, שזה עניין התגלות האהבה של הקדוש ברוך הוא אהבה רבה מלמעלה למטה, ולכן לא היה התחלקות זמנים אז. אבל בפורים קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר, שקיבלו ברצון ובמסירות נפש, ואז התחדש עניין העבודה שמלמטה למעלה על כל הדורות. ויש בזה התחלקות מצד המטה של כפר הוכרח. והעניין הזה שנקרא כפר מורה על ההודעה, שהוא קשור עם העולם. אלא שהוא מודה, כרך זה עניין ההשגה, שהוא משיג את הגילוי אור, וזה בהבדלה מהעולם. וכרכין זה המוקפין חומה, שהחומה הוא כמו שאמרו חז"ל במסכת פסחים פ"ז, אני חומה זו תורה, שהתורה היא חומה שמבדילה את האדם מהעולם, ולכן יש התחלקות בין כפר לכרך. שזה שהעניין שהמגילה נקראת בי"א, שזה אותיות ו' וה' גמטריה י"א, שזה שתי האותיות האחרונות של שם הוויה, ו' וה' גמטריה י"א, וכרכין המוקפין חומה קוראים בט'ו, כי הם מוקפים חומה זו תורה, התורה היא מבדילה את האדם מהעולם, והיא פועלת באדם. שגם כשהוא נמצא בעולם הוא מובדל מהעולם. וזה הסוד שהם מוקפין חומה מימות יהושע בן נון, שיהושע הוא הראשון שקיבל ממשה רבינו, שקיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. כי פני משה פני חמה, שזה שמש הוואי, שהוא בוודאי למעלה מהעולם. ויהושע היה ראש לכובשים, ומכל מקום כתוב בו לא ימיש מתוך האוהל של משה, שמשה הוא פני חמה, שמש הוויה שלמעלה מהעולם. והמעלה של יהושע שגם בהיותו בעולם יהיה בהבדלה מהעולם, ולכן זה כרכין המוקפין חומה מימות יהושע בן נון, שזה שלמות העבודה, שקוראים אז את המגילה ביום ט"ו באדר. שאז קיימה סיהרה בהשלמותה, הירח מאיר בשלמות במלוא תפארתו, שזהו עניין השם שלם והכיסא שלם, שיומשך למטה בהגאולה השלמה, ומרב ימינו למטה מעשרה טפחים.